אנחנו היום במאה השמינית, נכון? הולכים לגמור את השמיני. אז זהו, אז אם השואה הייתה במאה השביעית בסוף, וזה כנגד כיתבו, אז מה אנחנו היום? אנחנו בניצבים וילך, כן? התחלת ניצבים זה גם כן חלק מהכללות של משנה תורה, ואחר כך מסתיים בעזרת השם בטוב. כל התשובה של עם ישראל והגאולה, הכל נמצא בפרשת וילך, שזה הסיום הטוב שיש לנו. דבר מעניין מאוד הדבר הזה. בסוף הפרשה יש לנו דבר, בסוף פרשת ניצבים, הפסוק אומר דבר נפלא ביותר. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע. עניין של הבחירה. הבחירה חייב להיות שזה דבר שהוא שווה. הקדוש ברוך הוא אומר לי, תדע לך, זה טוב וזה רע. רוב הנערים, בוא נסתכל רגע על החינוך של הילדים, רוב הנערים לא רוצים לשמוע להורים. אני לא מדבר בצורה קיצונית, שרוצה להיות לא דתי, לא, אז שלום, לא עד כדי כך. אבל אבא שלו מייעץ לו עצות למיניהם, תינה ככה, לא תינה ככה, הוא אומר, אבא, אני עצמאי, אני חושב אחרת קצת ממך. מה זה אומר במילים אחרות? הוא רוצה לעבור את הניסיון בחיים ולאכול אותה, ואז להגיד לאבא שלו, אבא, צדקת. זה תסריט ידוע. ככה זה החיים, אבל באופן עקרוני, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה והמצוות, וחייב להיות בחירה. וזה הסיבה שאין עונש מיידי. אם היה עונש מיידי, אדם מדליק חשמל בשבת, נחתך לו היד, כן? אז זה לא בחירה. מצמידים לך אקדח לרקה ואומרים לך, אתה חייב לשמור מצוות, וחסר לך אם לא תשמור תורה ומצוות. כן? אין פה בחירה. הבחירה מראה כאילו החיים שווים, ומי ששומר תורה ומצוות, מי שלא שומר תורה ומצוות, כביכול, החיים שלהם פחות או יותר אותו דבר, ולא ברור שזה החיים וזה המוות. רק הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אומר לך שזה החיים וזה המוות. ותבחר בחיים ולא תבחר במוות. אבל מבחינת הבוחר הוא לא יודע מזה, והוא לא רואה את זה בעיניים הבשריות שלו הברורות, והוא חושב שיש פה שוויון, ומבחינתו יכול ללכת בדרך שהקדוש ברוך הוא קורא לו מוות, והוא חושב שזה דרך של חיים. כן? אז אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אומר, בחרת בחיים, כן? עידותי בכם היום, בחרת בחיים, למה? למען תחיה אתה וזרעך. זאת אומרת, אם אדם לא בוחר בדרך של החיים, אז יכול להיות שהוא יחיה, אבל הזרע שלו בטוח שלא יחיה. כן? זה מה שרואים בפועל. יש לך את היסטוריה. פעם אמר אחד הרבנים, הרב מרדכי עטיה, הזקן, הוא אמר פעם שיש דרך רשעים צלחה. יש גמרא במסכת ברכות, שאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, למה יש צדיק ורע לו ורשע וטוב לו? אין עיני את דרכך. אז הוא אמר, הרב אמר, כל זה שאלה לזמן קצר. לטווח קצר אתה יכול לראות רשע שהשעה משחקת לו, אתה יכול לראות רשע שטוב לו. בפאזל הגדול, בחיים הארוכים, שום דבר. אתה יכול לראות אנשים שהצליחו בחיים במרכאות הרבה מאוד. מה נשאר ממנו, איזה ילדים יש לו, איזה משפחה הוא השאיר, הכל על הפנים, כן? אנשים שהכי הצליחו במרכאות בחיים, ולא בדרך התורה והמצוות. אבל אנשים שהלכו בדרך התורה והמצוות, כמה שתקרא לזה רשע ורע לו, והיה לו ייסורים, והוא לא בדיוק, היה לו חיים שאירו לו את המזל הרע, הוא לא ראה כל כך מזל בחיים והכל, אבל השאיר משפחה טובה, השאיר ילדים טובים, השאיר זכר אחריו, זרע ברך השם, והחיים ממשיכים, וגם באותו אדם, בדרך כלל, זה צדיק וטוב לו, זה מסתדר בהמשך החיים. ההתחלה קשה, אבל הסוף, כמו שהמשנה במסכת אבות אומרת, פרק ו', שכל הזוכה לומד תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, בסך הכל הכללי זה חיובי ביותר. הזמן הקצר יכול להיות שאלות. עכשיו יש לנו משנה במסכת אבות, אין בידינו משלוות הרשעים.
מסביר יפה בתניה את הדבר הזה. אומר, מה זה בידינו? פירושו בזמן הגלות. בזמן שבית המקדש היה קיים, כל השפע היה יורד דרך הקדושה, והחיצונים והסטרא אחרא מקבלים את השיריים. וזה מה שאנחנו מברכים בראש השנה ואומרים שנהיה לראש ולא לזנב. אם זה ראש, זה לא זנב. מי שיודע עברית, כאילו, מה כפל לשון? ראש ולא לזנב. למה צריך לומר פעמיים? אז ההסבר הוא כמו שמביא הרב זלחה בשו"ת תפארת יוסף, שאנחנו מתפללים על השכינה שתיתן שפע רק לקדושה ותפסיק לתת שפע לסטרא אחרא לזנב. הזנב, מבחינת אחוריים, היום לצערנו המצב הוא הפוך. אנחנו בזמן הגלות, השפע ניתן קודם כל לחיצונים, ואנחנו מקבלים את השיריים. וזהו שאומר, אין בידינו משלוות הרשעים. בזמן שבית המקדש היה קיים, אדם שהיה חייב קראת, הוא לא יכל לחיות יותר מ-50 שנה. אדם שחייב מיטה בידי שמיים, לא יכל לחיות יותר מ-60 שנה. זה היה מצב נתון. זאת אומרת, אי אפשר. למה? כי אין לו חיות. החיות שלו נגמרת. היום זה לא ככה. היום בזמן שאין בית המקדש קיים, אדם יכול להיות חייב קראת, והוא יהיה ראש ממשלה, והוא יהיה אריך ימיו בטוב, שנותיו בנעימים. איפה בן אדם חלל שבת, חייב קראת, צריך למות, מה קורה פה? אין, בידינו משלוות הרשעים. בידינו פירושו בזמן הגלות. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה סדר. כמו שכתוב אצל חנניה בן עזור, הנביא השקר בירמיה, אמר לו שהוא בא ואמר שהנביא, שהשם מחזיר את כל כלים וזה, והוא מת, לא יכל לחיות יותר מ-50 שנה. למה? זה חייב מיטה, יותר מ-60 שנה, מיטה בידי שמיים. אין, לא, היה סדר בעולם. אדם שחייב כרת, היה מת, לא היה עוזר הרבה. אבל היום אין בידינו משלוות הרשעים. זאת אומרת, אדם שיש מצב שאדם רשע ויש לו כל טוב. למה? מקבל שכרו בעולם הזה. זה סוף פרשת נשא כתוב, הוא משלם אל שונאיו, אל פניו, להעבידו. זאת אומרת, יש אנשים שיש להם זכויות מסוימים, והקדוש ברוך הוא מחזיר להם את השכר בעולם הזה. למה? כדי להעביד אותו לנצח, שלעתיד לבוא הוא לא יקבל שום דבר, יקבל שכרו בעולם הזה. וזהו. בסך הכל, יש סדר בעולם, אין פה חוסר סדר לגמרי, אדם לא יקבל עונש על מה שלא מגיע לו, ואדם לא יקבל שכר מה שלא מגיע לו. רק זה מתבטא היום בזמן הגלות יותר חזק. ובזמן שבית המקדש היה קיים, אדם רשע היה מקבל את המכה מהר, אבל פה היום לא, אבל הוא לא מקבל שכר סתם, הוא מקבל בגלל שמגיע לו. אם בגלגול זה, אם בגלגול אחר. יש סדרים, אבל סדרים קצת הפוכים. כן, אבל זה מטה למעשה את האנשים. שמה? בטח שזה מטה, זה גלות, זה גלות, בטח. אתה רואה רשע וטוב, לא זה עושה צרות, בטח. לא פשוט, זה ניסיון גדול, זה הניסיון של הגלות. מה זה גלות? גלות זה ניסיון, זה חסרון, חוסר סדר. אין סדר וצדק בעולם. איך הלשון של האריזל? מעשה עולם הזה קשים ורעים, והרשעים גוברים בו. ככה אומר רבנו ארי בעץ חיים. אומר, העולם הזה זה שמרי קליפות הגסות. אין סטרא אחרא באיזה עולם אחר יותר מפה, בערי החושך. לא, פה. הכדור הארץ הזה, פה נמצא שמרי קליפות הגסות. הסטרא אחרא הכי גדולה שיש זה פה בכדור הארץ. לכן, מעשה העולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו. מה אומר? לא, זה ברור. היום זה יותר מתברר לקראת ביאת המשיח כנראה שעל דרך של תורה ומצוות זה הדרך האמיתית והנכונה. כל אלה שולחים לא בדרך התורה והמצוות, המצב שלהם בקטסטרופה, זה לא מילה. עיניים להם ולא יראו. גם לא משיח, מה משיח? עזבו את הכל, לא רוצים שום דבר.
בחורי ישיבה, מצב קשה. בחורי ישיבה? כן. אינטרנט, אייפוני, וחופייה ממנה, הכל. אז מה, איפה, מה משה? אני אסביר, אני אסביר. לא, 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 המצב קשה היום. הקורונה עשה ירידה ברוחניות. אנחנו צריכים לנתח ולהבין מה קורה פה, נכון? אנחנו צריכים להבין עד כמה שידינו משגת. אז נראה שההסבר הוא ככה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הקדוש ברוך הוא מחפש את הכל אחד ואחד בפנימיות שלו, ולא את החיצוניות. עד עכשיו המערכת עבדה בצורה חיצונית. יש מסגרות, יש לימודים, למה אני בחור ישיבה? כי נולדתי למשפחה חרדית ואבא שלי שלח אותי, וזה כאילו מה לעשות זה ככה. לא באמת הוא רוצה את זה ולא באמת הוא חושב מה הוא עושה. מצוות אנשים מלומדה בלשון הפשוטה, מה אבא שלו אמר לו, פחות או יותר הוא ממושמע ולא מתמרד, פחות או יותר זה הכיוון. עכשיו, מה שנוצר מצב עכשיו שזה לא בדיוק ככה. אין מוסדות, אין את המערכת, וכל אחד הפך להיות עובד השם, אני עובד השם או לא, פנימי. אין לך פה משהו מחייב, אין מסגרת, הקדוש ברוך הוא פיזר את המערכת, הוא מחפש עכשיו את האדם עצמו. מי שאומר את זה זה רבי צדק הכהן מלובלין, אומר על הפסוק, מי את תראי ותראי מאנוש? מה זה מי את? הקדוש ברוך הוא שואל, מי את? הוא לא יודע מי אנחנו. הוא אומר לכל אחד ואחד, מי את? תהיה עם עצמך, תהיה פנימי, תהיה אמיתי, ותפסיק להיות את כל החיצוניות הזאת והמרחה הזאת, זה דבר שהוא לא, הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. הקדוש ברוך הוא מחפש את הפנימיות. זה, אנחנו מקווים שזה ירידת צורך עלייה. זאת אומרת, אבל, כן, זה לא פשוט. יש הרבה אנשים שהם לומדי תורה, או משהו שתקרא בזה ככה, ושומרי תורה ומצוות, חרדים, אבל זה בשיקול גש כולם ככה, והוא לא באמת בפנימי הוא ככה, הוא לא באמת בפנימי ככה. וזה חסרון גדול. זה מעלה גדולה אצל החסידים בעניין הזה, שהם משקיעים הרבה במחשבה ובחסידות, קצת יותר בתחום הזה. ולכן אתה רואה אותם גם יפה, יוצאים לעבודה ונשמרים. בדרך כלל רוב האנשים שהם חיצוניים באלמה, והוא נמצא במסגרת, יום אחד הוא יוצא לעבודה, הוא מתרסק ברוחניות, הוא לא נשאר כלום ממנו. הוא אפילו לא קובע עתים לתורה. למה? כי הוא לא היה פנימי, הכל אצלו היה חיצוני. אז הוא למד מסכתות פה, שם, הוא עשה משהו, אבל זה לא היה לדרוש קרבת השם. הוא היה במסגרת, כי ככה הכניסו אותו וככה זה. והקדוש ברוך הוא מחפש עכשיו את הפנימיות. זה אנחנו אומרים במזמור לדוד השם מלך אורי ואישי, את פניך השם אבקש, נכון? אנחנו כמה פעמים הוא אומר שם, מחפשים, הקדוש ברוך הוא מחפש שחפשו את הפנימיות וחפשו את המהות. וזה קורה בכל אחד ואחד ולא במסגרות הכלליות שנקראות כמות שהן נראות. בסדר? לא היינו רוצים לעשות את זה ואף אחד לא היה לו אחריות לעשות את זה, אבל אם זה קורה כנראה שזה הכיוון. שמי יזכה אותנו שיגמר ה... גלות הזו. מה? בטח, חינוך, צריך לחנך. צריך לחנך, ולא אמרנו שלא צריך לחנך, והכל בסדר. אבל אדם צריך להיות פנימי. צריך לעבוד את השם, לא בגלל שאבא שלך אמר לך, ולא בגלל שנפלתי במסגרת הזאת, אלא קצת תתחדד בראש שלך ותחקור, יש אלוקים, מה הוא רוצה. ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם. הפסוק הזה צריך להיות כל הזמן בפה של הבן אדם. דבקות בבורא עולם. רוב האנשים לא בכיוון הזה. מתפלל 3 פעמים ביום, דעה. הם הגיעו לזה רק ב-50-60. מה? דבקות? לא, זה קורה מהר מאוד. היום... אין לי בעיה, ככה אנחנו מחנכים. וככה צריך לחנך. אנחנו ככה מחנכים. וככה גם צריך לחנך במידה מסוימת. אבל מה שאומר לנו שמגיעים לכן היום זה קורה, היום... לכן היום זה קורה קצת, הרבה יותר מוקדם. למה גם הקדוש ברוך הוא רוצה את מסוף מסכת סוטה? והוא אומר לי שבימות המשיח הדור ייראה כמו שהוא נראה היום. פני הדור כפני הכלב, כפשוטו, חוכמת...
כן, חוכמת סופרים תשרח, המלכות תהפך למינות, וחברייך גנבים ושודדים, וזה אולי אחד, חלק מהמעלות שלהם, הם הגיעו לרמות ממש על אנושיות, תת אנושיות. לגמרי לא, לא בני אדם, לדין ברנש, משוגעים לגמרי, ממש ככה. היום, מי שלא תופס את היהדות חזק ולא דבק בהשם, הוא מתרסק. יש היום הרבה מכשירים, אייפונים האלה, הערורים, ומאוד קשה לתפוס היום ביהדות. אם אתה תופס ביהדות, זאת אומרת שאתה דבק בהשם. אם אתה דבק בהשם, אתה נתפס. אם אתה לא דבק בהשם, אתה מתרסק. זאת אומרת, כאן נעשה בירור גדול, התבררו והתלבנו רבים. אמר רבי הרייץ אמר פעם, שתמיד עגלה עולה בהר, אז אם היא לא עולה, היא חוזרת אחורה. תמיד עדיין יהודי חייב להיות בקו עלייה. אין מצב של עמידה. אם הוא במצב של עמידה, פירושו שהוא יורד אחורה, נכון? זה פשוט שזה ככה. אומר, בעקבתה במשיכה, זה עלייה תלולה מאוד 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 מאוד. שאם אדם לא מטפס ומטפס וממשיך להתקדם במאמץ גדול, הוא נופל, אבל עד התהום, בבת אחת, לא בשלבים, אלא ממש בבת אחת. המצב הזה, הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה את המצב הזה, וזה תסריט ברור מראש, שצריך להגיע למצב הזה. שהעולם ייראה כמו שהוא נראה, הכל זבל והכל שחיתות, ומאוד קשה לתפוס בקדושה. אבל מי שתופס בקדושה, הוא עד הסוף, הוא כל כולו בקדושה, ואתם מדבקים בהשם אלוהיכם. אבל אם הוא 50-50, אין 50-50, זה כבר לא זה, אין מצב. פעם היה מצב כזה, אדם היה שומר תורה ומצוות, קורא יתים לתורה, והיה לו איזה טלוויזיה בבית, כמו שאומרים, בית הכיסא, שוב, רואה חדשות, פה שם. היום אין דברים כאלה, אם הוא רואה דברים אחרים, אז זהו, הוא כבר איבד את הטעם והריח מהתפילה שלו. אין, הוא מתרסק לגמרי, זה כאילו, לא מה שהיה פעם. אין, היום זה מצב שאדם צריך לתפוס חזק, להיות פנימי, להבין מה הוא עושה ביהדות, שמה הוא עושה, הוא עובד את השם, מה השם רוצה ממנו, למה השם ברא את העולם, קצת לתפוס מחשבה. אבל אם הוא רק עובד את השם ככה מצוות אנשים מלומדה, זה לא זה. ולכן גם כן ככה התפרקו הישיבות בצורה כזאת, שכל בחור עכשיו הפך להיות לבד, פנימי, אתה לומד או לא לומד, אין לך שוטר על הראש, אין לך מי שיגיד לך מה לעשות, הכל פתוח. אז אם הוא לומד, הוא לומד באמת, הוא עובד את השם. ואם לא, אז מקווה שמאוד מהר הוא יגיע למסקנה שאם לא, הוא מתרסק, אז הוא יתפוס את עצמו בידיים, ללכת בכיוון האמיתי. אני מנסה להסתכל, להסביר מה הקדוש ברוך הוא עושה לי פה. דברים נפלאים בדורים. מה? דברים נפלאים בדורים הקודמים. נכון. אבל... כן? כתוב מפורש שכל הטכניקה שתבוא לעולם, אם יזכו, זה ילך לצד של הקדוש. אפשר להשתמש בזה לטובה ואפשר לרע. אנחנו רוצים שזה יהיה לטובה, יש חלק בזה לטובה, בהחלט, נכון? אבל בכל זאת, אנחנו, הדור לא קל. לא הייתי רוצה להיות נער צעיר בדור שכזה. כן. מה אומר? אתה אורח פה, או בעל הבית פה, כנראה אתה אורח. לא. אבל כדאי שמישהו יפתור אותך, כדאי. בסדר? בוא נתקדם. אומר, הוא בחרת בחיים, אז הקדוש ברוך הוא אומר לי, תדע לך, הדרך האמיתית והישרה זה להעמיד עצמו בעולה של תורה. זה לא נראה בדיוק חיים, זה נראה כאילו מוות. אני אומר לך שזה החיים. האנשים שעושים חיים, במרכאות עושים חיים, מבלים, מניעון לאון, ונכאורה הם עושים חיים, ואתה שממית עצמך בועלה שתורה, לכאורה אתה עושה מוות. אחר הקדוש ברוך הוא, לא, זה הפך היוצרות, זה החיים, לבחרת בחיים, למען תריע אתה וזריך. אמר הגאון מצ'יבין, פירוש נפלא, מה אתה אומר? מה? קינאתי בעוללים, קינאת רשעים ירא. מה פירוש? כן חרצובות, צריך ללמוד את כל המזמור, אתה אומר לך רק פסוק אחד, הוא בעצמו מסיים יפה ומסדר את הדברים, אל תדאג. כאילו, לא.
לא, מה זה? לא, הוא לא אומר ככה. צריך ללמוד את המזמור. זה כאילו מסדר לסדר שם. כאילו, זה כזה... כן. עכשיו, הגאון מצ'יבין אמר פה פירוש נפלא, ממש נפלא. אומר, הגמרא במסכת ברכות אומרת לי, שלעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. ניצחו מוטב ואם לאו, מה יעשה? הפסוק אומר, ריגזו ואל תחתרו. אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע. רש"י אומר, מה זה ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע? רש"י בברכות לא אומר ככה, אבל במסכת אחרת, שם יש היום מוסף רש"י, שולחים אותי לסנהדרין, שם רש"י אומר דבר מעניין. ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע? ממש דבר מדהים. אומר, פשוט צריך לעשות איתו מלחמה. יצר הרע בא להכשיל אותך בעבירה, אומר לך, בוא, תוריד מהלימוד, היום צריך לצאת למסעדה קצת עם האישה וזה, זה חשוב, זוגיות, לא יודע מה. אומר לו, מה אמרת? שאני לא אבוא לשיעור. נכון? דווקא, אז היום אני אלך לשתי שיעורים. שיהיה לו מה להפסיד ליצר הרע. רגזו, ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, זה לנהל איתו מלחמה. לא לנהל איתו התגננות. טוב, אני לא אשמע לך, אני אלך לשיעור. אומר לך, לא. אתה צריך לנהל איתו מלחמה שהוא ידע שלא משתלם להתקרב אליך. למה? כי מהעסקה יוצאים מופסדים. אם הוא בא להתחיל איתך בדבר אחד, אני אמר לו, אמרת ככה, אז אני אעשה קונטרה הפוכה, אני אעשה יותר. אתה גרמת לי, זה ביצר הרע לעבוד את השם. גרמת לי לעבוד השם יותר. ככה רש"י אומר. שיפסיד, שיהיה לו מה להפסיד, ואז הוא לא יתקרב, הוא יחשוב פעמיים. רש"י אומר, זה דבר מעניין מאוד הרש"י הזה, ממש, דבר אמיתי. צריך להתנהל עם היצר הרע ממש במלחמה כמו ש... רגילים. מה זה? תדאג, הוא די טיפש. השטן הוא די טיפש. הוא די טיפש, כן. בוא נתקדם. אומר לך, אם האדם ניצחו מותר, ואם לאו, ריגזו ואל תחתרו. אמרו בלבבכם, על משכבכם ודומו סלע. אמרו בלבבכם, מה זה? לקרוא קריאת שמע שנאמר, ללמוד תורה, יעסוק בתורה, והיו דברים האלה על לבביך. עכשיו תלמד, כמו שהרמב״ם כותב, שאדם אין יצר רע בעל אדם, אלא בלב הפנוי מן החוכמה. תגרוס מסכתות, הראש שלך שיהיה במקומות טובים, שיהיה לך על מה לחשוב. אבל אם הראש שלו הבורק, אין בו מים, איך השם הקרבים יש בו. אז זה אומר לעסוק בתורה. ואם לא, קריאת שמע, על משכבכם. נכון? מה אדם עושה שהולך לישון, שוכבכו וקומך, לפני השינה ואחרי השינה, קריאת שמע. ואם לא, בדומוס סלע, יזכיר לו יום המוות. אומר הגאון מצ'יבין, בוא ננתח את זה. שבא אליך בן אדם בחור צעיר, אתה אומר לו, תשקיע בתורה. אתה, הפוטנציאל שלך גבוה, אתה יכול ללמוד טוב. בחור שלומד זה כמו כותב על נייר חלק. האופציות לפניך, האפשרות שלך גדולה, יאללה. תעשה כמו שצריך. תכניס את עצמך בעולה של תורה. אתה יכול לסיים ש"ס, יכול לדעת הרבה, אתה יכול... יש לך פוטנציאל גבוה. אבל בן אדם בגיל מבוגר, מה תגיד לו? בוא תתחיל ללמוד. לא באמת, מה כבר יכול לדעת ללמוד ומה יספיק ללמוד? וכמו שאומרים, זה כבר זה לא זה. אדם כזה יזכיר לו יום המיטה. אבל אם תיקח בחור צעיר ותגיד לו, תזכיר לו את יום המיטה. לא מדבר אליו, הוא אומר לך, מה אתה מדבר? תן, יש 50 שנה עוד מה לדבר. אין מיטה בכלל. לא, זה היה עוד עניין. לא, בסדר, אז הוא אומר לך, מה עכשיו לדיבור? זה לא הסוגיה. אדם בגיל מבוגר, אז כמו שכותב התשבץ, דבר מעניין. ימי שנותן לו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. אומר התשבץ במגן אבות על מסכת אבות. אומר, אדם חי 70 שנה. והאפשרות היותר מזה, זה בר מצווה יותר מזה. מעל גיל 70 עוד בר מצווה. 83 זה די סי. מעניין. זה משבץ, ככה אומר. מה אדם, מה כבר אדם חי? אז אדם מבוגר, אז הוא כבר מכין צבא. והוא פחות או יותר, הוא מתכונן. אז אומר, תכין צדה לדרך, יזכור יום המיטה, מדבר אליו. אדם צעיר, הוא לא מדבר אליו, יזכיר יום המיטה. אומר, תן לעשות חיים, מדבר אחר כך. עכשיו זה לא לגיטימי כל כך. כן.
נכון, יש מקרים נדירים שאנשים צעירים מתים, אבל זה לא הסטנדרט, זה לא הנועל העולם. בהחלט שזה לא נועל העולם. ולכן, במקרה כזה, אנחנו אומרים שיעסוק בתורה. אז יעסוק בתורה מתחלק ככה. יעסוק בתורה זה אנשים צעירים, יזכור יום המיטה זה אנשים מבוגרים. זה בדרך כלל ככה מתנהל. אומר, אז אדם יכול לחזור בתשובה בשתי אפשרויות. או בחרת בחיים, להתחיל להשקיע בלימוד, כן? להיות קניין תורה, או החיים והמוות נתתי לפניך. החיים זה חזרה בתשובה על ידי לימוד תורה. המוות זה לזכור, יום המיטה זה רק בגיל מבוגר. אומר, אדם אומר לעצמו, אני אחזור בתשובה בגיל מבוגר. יש הרבה אנשים כאלה, וגם הם עשו את זה אפילו. אפילו אם הם עשו את זה. הוא אומר, בגיל צעיר יצא, עשה חיים. בגיל מבוגר חזר בתשובה. גם טוב. אבל מה קרה? הוא הפסיד את הילדים. את הילדים הוא הפסיד. אם הוא היה חוזר בתשובה בגיל צעיר, והיה משקיע את עצמו בתורה, אז זה היה לילד שלך בשבוע דיבר איתי, אומר, לילדים שלי אין דוגמה אישית, כי הוא לא בסדר, הוא משחק עם פלאפונים, אייפונים וטאבלט, אוהב לשחק, אדם מבוגר, משחק, הוא אומר, אני אוהב לשחק, זה ככה. הוא לא תופס כל רגע פנוי לשבת ללמוד, אומר, מה הילדים שלך הועירו, הוא דורש מהם שהם ילמדו. הוא אומר, אני לא דוגמה אישית לילדים שלי, הוא התוודע לפניי, אומר לי, אני ככה. אז זה אדם שהוא לא בחר בחיים. הוא עצמו לא לומד תורה, ולא יראה דוגמה אישית לילדים שלו. אחר כך בגיל מבוגר הוא חזר בתשובה. אבל מה זה שווה? הפסדת את הילדים. זה אומר, הוא בחרת בחיים, למה? למען תחיה אתה וזרעך. אפשר לחזור בתשובה בגיל מבוגר, אבל את הילדים בדרך אתה מפסיד. אם חזרת בתשובה בגיל צעיר, בחרת בחיים ולמדת תורה, אתה מרוויח את חינוך הילדים. אבל אם חזרת בתשובה בגיל מבוגר, שזה המוות נתתי לפניך, לחזור בתשובה לידי המוות, אומר, הפסדת את הילדים, כן? פירוש נפלא זה. אוקיי. אז אני חוזר לממרה של חז"ל. רגזו ואל תחת טהור, פגע בך יצר הרע. אז ירגיז אדם יצר טוב ויצר הרע. ניצחו מוטב, ואם לא, יעסוק בתורה. שנאמר, אמרו בלבבכם. מה זה יעסוק בתורה? חצי שעה ביום, זה הכוונה. מה פתאום? אם פגע בך יצר הרע, שקיע את עצמך בלימוד כמו שצריך. אני לפי דעתי בן אדם שעובד, הוא כל היום עוסק בתורה. אין לי בעיה. הוא כל היום לשם שמיים. הילדים הולכים לתלמוד תורה, הוא מפרנס את בני ביתו. אני חושב שאור החיים אומר את זה בפרשת ויקהל, וסבא היה אומר את זה תמיד. לא, אתה הבנת טוב חלקי. הבנתי, לא הבנתי. כיוונת? סבא היה אומר כן, סבא היה אומר ככה. אדם שמנצל כל רגע פנוי שלו, והוא חייב ללכת לפרנס את הבית שלו, והוא עובד פה ושם, אבל כל רגע פנוי הוא לומד. ובשבתות וימים טובים הוא לומד כל הזמן. לא, אתה יודע, רוב האנשים אומרים לך, כל שבוע אני עובד, שבת אני צריך לישון. אתה מבין? ככה זה עובד. אז זהו, אומר לא. אומר שבעיקרון צריך רוב השבת ללמוד, ללמוד טוב. הוא ממש כל רגע פנוי לומד. סבא אמר, וזה כאן, זה כנראה אורח חיים בויקהל, אני כמעט בטוח, שהקדוש ברוך הוא משלים לו את הכל כאילו למד כל הזמן. למה? כיוון שהוא מבחינתו כל רגע פנוי לומד. ויותר מזה, יש חידוש גדול של בעל התניא. בעל התניא בהלכות תלמוד תורה אומר, יש לנו יששכר וזבולון. מי זה זבולון? זבולון זה אחד שהוא תומך בלומדי תורה. אומר, במה מדובר? האם הזבולון הזה אוהב ללמוד, או שהוא מחפש לא ללמוד? מה מדובר? אומר, השאלה הלכתית היא ככה. בן אדם מספיק לו לעבוד 4 שעות ביום. הוא גומר את החודש ב4 שעות ביום. שעות הנוספות הוא יכול לשבת וללמוד. אבל היות שהוא זבולון והוא לא לומד כל הזמן, מורה הוראה לא יצא ממנו. הוא ילמד משהו, ילמד, ילמד אף יומי, ילמד משהו, ילמד, אבל הוא לא יצא ממנו מורה הוראה. אז מה הפתרון? אומר בעל התניא חידוש גדול. אומרים לזבולון, אל תעבוד 4 שעות, תעבוד 8 שעות, ותלמד רק שעתיים ביום. וכדי לתמוך בלומד תורה. אז זבולון הוא בן תורה.
זבולון זה לא אחד שלא רוצה ללמוד. אתה יודע, אותו אבא שאמר לי שהוא לא דוגמה לילד שלו, בשמור בעליי, אומר, אני רוצה לפחות לפתוח כולל, רוצה לתרום. אני לא לומד, אבל אני רוצה לתרום. זה כמו פורקן לנפש. אתה אומר לי גם טוב, אין לי בעיה. אה? אה? לא דחיתי אותו, אבל אני אומר לך, איך זה עובד? יש הרבה אנשים שהם זבולון בגלל שהם לא בני תורה. הוא לא רוצה ללמוד, אז הוא תומך באחרים, הוא אומר, אני לא לומד, והוא מכיר את החסרונות שלו, הוא אומר, טוב, לפחות אני אתרום. זה גם דרגם מסוימת. אבל זה לא זבולון שדיברנו עליהם. אומר בעל התניא, זבולון מדובר בבן תורה. ותשמע, זה חידוש שבעל התניא באחות תלמוד תורה, זה חידוש עצום, עצום ורב. זאת אומרת, יש פה הרבה אנשים כאלה, שהם עובדים 4 שעות, יושבים לומדים כל היום. הוא אומר לך, לא, לך תעבוד יותר. תעשה פרנסה כפולה ותתמוך בזבולון. בישכר, פלא פלאות, זה חידוש שבעל התניא באחות תלמוד תורה. תגיד הרב. מה? הרבה פעמים רואים שאתה אומר, אני רואה לך, שוב, זה התחלתי כנראה, שזה הסיבה של הקורונה, שהקדוש ברוך הוא מחפש את הפנימיות. יכול להיות אדם שיושב ולומד כל היום, והוא חיצוני ולא פנימי. לא, אבל אתה מרגיש את עצמו, אני... הוא מרגיש את עצמו, זה הבעיה. זה הבעיה. ברוחיים... אדם הוא לוקח מזה, את התורה שעבר... יכול להיות אדם, זה אני אומר את זה כמה, זה צריך אדם לשנן את זה. אדם יכול ללמוד כל היום, והוא לא חושב לקדוש ברוך הוא רגע אחד. והוא לא פנימי, הוא חיצוני. ועוד הוא גאוותן, ובעל משרה, ומחפש מעמד. אני חושב שזה רוב בני אדם. שפשוט הוא, איך אומרים, הוא התביית במקום שלו, אבל הוא לא חושב רגע אחד על בורא עולם. הוא לא חושב על דבקות בבורא עולם. ודאי, כן. חסידות זה דבר כמו חמצן לנשמה. אי אפשר בלי זה. אי אפשר בלי זה. מה? מה זה? אור החיים, אור החיים לא לומדים, צריך ללמוד אור החיים. מה, אור החיים זה לא חסידות. גם אור החיים עושה, יש לו קטעים חזקים מאוד. מה זה? צריך לשאת ללמוד. זאת אומרת ככה. זה לא, גם שתתפוס ספר חסידי ותימד, זה צריך לדעת איך לומדים. איך אתה מתייחס לכתוב ואיך אתה קורא את זה. אתה יכול לקרוא את זה כמו איזה וורט על הפרשה, כמו חידוש יפה, ולהמשיך הלאה. אתה יכול לקרוא את זה בתור לקחת מסר לעבודת השם. תלוי איפה, מה אתה מחפש. אם אתה מחפש את פניך השם מבקש, אתה תגיע לזה. אם אתה מחפש פנימיות, אתה תגיע אליו. אם אתה לא מחפש את זה, אתה תשאר חיצוני, וסתם חבל. ובאמת, אף אחד לא מכיר את עצמו. אנחנו כל הזמן צריכים להעביר ביקורת על עצמנו. אנחנו נמצאים לקראת ימים נוראים. חשבון נפש. האם אנחנו באמת מחפשים פנימיות? אנחנו מרמים את עצמנו. הדבר הכי גרוע בעולם זה שאדם מרמה את עצמו. אף אחד לא רימה אותו, הוא רימה את עצמו. הוא 70 שנה עבד על עצמו, צחק על עצמו ולא עשה כלום. כמו שאמר רב על התלמידים שלו, במטותא מנייך הוא יותר תותרת גיהינו. הוא גם שמע תורה מצוות, גם למד תורה, והכל היה אצלו חיצוני ולא לא אמיתי. מה עשינו בזה? למשל, זה רוב האנשים, ככה כותב אליה רבה, יש לי את הלשון שלו, אליה רבה אומר, רוב האנשים, יש חיוב לכוון בתפילה, אומר, ורוב בני אדם לא מכוונים. הוא כותב את זה בהלכה, בהלכות יום הכיפורים, חלק מהמוסר של יום ראש השנה. רוב בני אדם לא מכוונים. מה זה אומר? אם אתה לא היית מתפלל איזה פעם, פעמיים במשך השנה, לא מתפלל בכלל, צערנו במניין, לא מדברים כבר, לא, הוא לא מתפלל, פה ושם הוא לא מתפלל, זה היה כואב לו, נכון? מה, לא התפללת? מה זה לא להתפלל? אבל כשהוא התפלל ולא חיוון כלום, מה? הוא צריך רק על עצמו. הוא מבחינתו התפלל 6 פעמים ביום, כאילו, הוא מבסוט, הוא מעני.
הוא לא יודע מה אני צריך לחזור בתשובה כמעט. אומר לך, אני בסדר. אומר לך, מה חיוונת בתפילה? באיזה תפילה חיוונת? הרב אויבך אומר, מביאים את זה פה בימים נוראים, שיום שהוא מתפלל שלוש תפילות בכוונה מלאה, זה יום טוב בשבילו כמו חג. מבסוט. זה עבודה קשה לכוון בתפילה, זה לא דבר פשוט. עבודה קשה. עבודה שבלב זו תפילה. זה עבודה, עבודה. איזו היא עבודה שבלב זו תפילה? זה עבודה. אז אדם שהוא לא מכוון בתפילה, וכל ימי חייו הוא לא השקיע בתחום, זה השקעה בתחום. הוא לא השקיע בתחום הזה, הוא הריץ את התפילה, כמו שאומרים, מה שהכי חשוב בתפילה אצל האנשים, באיזה שעה גומרים. זה לא משנה באיזה שעה מתחילים. הוא צריך לדעת שמתי הוא גומר. ואם בא איזה חזן שהעריך בחמש דקות יותר, אז צריך להקים פה ועדה שזה תירך עדי ציבור רב, וזה לא ייתכן ככה להמשיך. ואם לא המניין פה יתפרק, אתם מכירים את זה? אדם, אנשים כאלה, מה יוצא בסוף? הוא צחק רק על עצמו, הוא לא חיפש פנימיות, הוא עבד על עצמו פשוט, הוא חשב שהוא מתפלל שש פעמים ביום. אותו דבר גם כן בלימוד תורה. אם אדם לא לוקח את עצמו ברצינות ולומד כמו שצריך, אז הוא יכל להספיק הרבה יותר בלימוד בזה, בזמן שהוא למד. והוא לא הספיק, הוא מרח את הזמן, והוא עשה, הוא רשום אצלו שהוא בא בשעות אלה ואלה ובא ולמד. הוא חושב שהוא למד, אבל באמת הוא למד, לא בדיוק למד. מרח את הזמן ועשה פה ושם. בקיצור, זה אדם שעובד על עצמו. אדם שעובד על עצמו זה החיסרון הכי גדול בעולם. אף אחד לא רימה אותו, אלא הוא רימה את עצמו. וזה אנחנו יכולים ליפול בזה, כל אחד ואחד. כי בדרך כלל אדם לא רואה מומי עצמו. ולכן הקדמונים היו סוחרים מוכיח, נכון? כל הרבנים הגדולים, המהרש"ל היה לו מוכיח ועוד. היה להם מוכיחים. למה? כאילו שמישהו מהצד יאיר לו הערות. אדם לא רואה נגיע עצמו. למה? כי הכל פשעים, תחסי אהבה. אדם אוהב את עצמו, ודברים שהם פשעים, הוא עושה את זה דברים קטנים. הוא אומר, לא, שטויות, הכל בסדר, זה לא נורא, הכל טוב. הוא לא רואה את זה כחסרון אמיתי. וכשיש לאדם מוכיח מהצד, אז זה דבר שהוא מהותי, אומר לו את האמת בפנים. יש בספר שם הגדולים, מספר סיפור מעניין, על הרב הגדול מהרש"ל, שהיה לו מוכיח בתשלום. הוא משלם לו כסף חודשי. שיוכיח אותו, שיקח את המקצוע, אתה אחראי עליי להוכיח אותי. יום אחד המהרש"ל היה תשובה על עגונה, והוא היה צריך הרבה לטרוח בשביל להתיר את העגונה הזאת. ויש איזו שיטת רבנותם דחויה שלא בדיוק נפסקה, ולפי רבנותם באמת יוצא שאפשר להתיר את העגונה הזאת. שקד המהרש"ל על תלמודו והצליח ליישב את רבנותם ולהסביר אותו כפתור ופרח שהוא צודק, ועפי זה הוא יתיר את העגונה. מרוב הלימוד הקשה שלו והעמקות, הוא נסחף והוא איחר לתפילה. הוא הגיע לתפילה של שחרית ביוצר. הגיע ליוצר, ואז הוא חיכה אחרי הרב משבח, מה מחכה לו עכשיו? המוכיח שלו יבוא, הרב מגיע ביוצר, זה חילול השם, מה? זה דוגמה אישית שהרב בא מאוחר? מה זה לא בא מאוחר לבית הכנסת? זה לא בסדר גם ככה, וכל שכן שהוא רב, אחרי התפילה המוכיח לא מדבר איתו מילה וחצי. אז הרב ניגש אליו, אמר לו, אני צריך לפטר אותך כנראה. אתה לא עובד. הוא אומר לו, לא, אני יודע שבאת מאוחר, אבל הוא אומר לו, ראיתי את רבנו תם ביתך. אז אני יכול להגיד לך משהו? כך הוא אמר. תראה מי היה המוכיח, רבנו תם ליווה אותו לתפילה, בגלל שהוא הצדיק אותו ולמד אותו וזה, ככה מספר. זה אנשים בעלי מדרגה. שם הגדול, ככה מספר אחידה בשם הגדולים. סבא היה מספר את זה, זוכרים? כן. למה? אם יושב לאבונה, מה? פעם הרוב יצא מהחדר שלושה ואם לא יצא בשביל אבונה, היה הסכם של אמא שלו, הוא לא הלך. יכול להיות, אבל הוא התפלל לערבית ומנחה. כן, אני אומר, תראה, אני חושב שמי שמוכיח... עם סבא אף פעם היה אפשר לדבר. תמיד הראש לא היה תפוס, הראש לא היה תפוס באיזה מקום, אפשר לדבר איתו. הוא לא היה איש שיחה בכלל. תמיד לדבר. כן, אבל אדם, כן. אתה יכול לבוא להגיד לך, תאמין לי, איזה צעתי כאן.
כן, אבל אדם ילוי... לוי, אבל רוב האנשים מרמים את עצמם. לוי, לוי... לא, אז אני אגיד לך איך זה עובד. אנחנו מנסים לפתור בעיות, כן? לוי שיודע מרת נפשו כתוב, נכון? אדם אמור להכיר את עצמו יותר מכל אחד אחר. אבל הוא מרמה את עצמו. מתי האמת יוצאת לאור? כשיש לו אקדח ברקה. שהוא נמצא בסכנת נפשות, או לאו דווקא הוא, או אחד מאנשי ביתו, עם אשתו במצב קשה חס ושלום, או אחד מהילדים פתאום ככה במצב, פתאום החשבון נפש עוד דופק כמו שצריך. עד עכשיו החשבון נפש עובד, כמו שאומרים, במינון מסוים. בסדר, כן, אני צריך להתחזק קצת בלשון הרע, לא יודע מה. הוא עושה טובה למישהו שהוא במשהו צריך להתחזק. זהו, זה לא חשבון נפש אמיתי. בזה שפתאום הקדוש ברוך הוא מביא אותו למצב כזה, כמו שכתוב בברכת הגומל שם, במזמור, הודו להשם כי טוב, שיחוגו וינועו כשיכור וכל חוכמתם תתבלה, הוא נמצא בימיים והספינה עולה, יורדת, וכמו אגוז, ממש עניין של שניות, חיים ומוות, חשבון נפש, אז הוא במינון הרבה יותר גבוה. איפה הוא היה עד היום? אדם רימה את עצמו, מה לעשות? אז הוא אומר, כן, הוא מכיר את עצמו. אדם מכיר את עצמו, אבל זה הכל פשעים תחסי אהבה, אין מה לעשות עם זה כמעט. וזו עבודה מאוד קשה להוציא את זה ולצאת מזה. ורוב האנשים כנראה מרמים את עצמם. אף אחד לא רימה אותו, הוא רימה את עצמו. וזה כל כך חבל. זה חבל מאוד על החיים לבזבז אותם. שהתפילה לא תפילה והלימוד לא לימוד. אז חבל מאוד. כן, שמזכה אותנו. למה? מה בן אדם? אני קודם מדבר על אחד כזה שחד על איזה מערב הצפון שם. שמה? שמה? זה לא פשוט. מה לא פשוט? זה אמת, כמו שכבוד אומר. אני אותו חזר שבא, מתחיל לזלזל, אנשים רוצים ללכת לכולל, מה אתה רואה? מה אחר אותך? הוא מתחיל לנגן, יש לו זמן. הוא מתחיל את האנשים. אז יש ספר, אז נדבר. זה לא פשוט כל העסק. אני יודע. יש ספר, אז נדברו. מי זה? רבי בנימין זילבר, עליו השלום. נפטר לפני כמה שנים. חזון איש קרא לו בנימין הצדיק. הוא אומר שהשטיבלך נוסד בשביל זה. מה הפירוש? מה זה שטיבלך? מניינים, אחד אחרי שני. אומר אדם שרוצה להאריך בתפילה, אז הוא מפסיד תפילה במניין. מה, כולם ממשיכים. ואיפה הוא? אומר בשביל זה עשו לו שטיבלך. להתחיל את התפילה במניין הראשון, ולגמור אותה בשני, כאילו הוא פורס את זה בשתי מניינים. הוא אומר, אבל יש כאלה היום, הפכו את זה הפוך. כאילו עושה חצאי תפילות, שומע ספר תורה מההוא, וגומר שם אחרי 18 באף. כן? השטיבלך נוסד כאילו בשביל אנשים שמאריכים בתפילה. החכם עיניו בראשו, שאני לא ביקשתי ממך, אתה צריך לדעת, לעבור מוקדם. אבא היה תמיד, עליו השלום, היה מתחיל, שהציבור היה מתחיל עודו, הוא היה מתחיל יוצר. קבוע. ככה היה אצלו. שהוא היה מתחיל, שהציבור היה מתחיל עודו, היה מתחיל יוצר, הוא היה מתפלל מאוד לאט. היה אמר הרב שכנזי עליו, שיהיה בריא. מה? אבא שלי בכלל לא. אבא היה מתפלל לאט. גם סבא היה מתפלל, 7:18 לפחות. סבא, הרב עובדיה, 7:18, אולי מה צריך. אבל היה, לא עושה תואר. כן, אבל בבחינה האישית של התפילה הם מתחילים מוקדם. אבל הם מתחילים מאוד מוקדם להתפלל, גם אפילו שהוא היה חולה, הוא היה תמיד מגיע ראשון לבית הכנסת ומתחיל את התפילה כמונה מעות. כן, אבל שכנזי שיהיה בריא אמר, הייתי מתבייש, הייתי מגיע לתפילה, הייתי אומר, אני באתי מוקדם, הוא אומר, בן אדם חולה הגיע הרבה לפניי, מה שם העין. כן. פעם אברך בא לרב נמצא לבשאול, אומר לו, איפה אני קונה דירה, איפה אני אקנה? כל מקום תקנה, לא עלה בשבילה. אומרים שלא יודע אם זה נכון, שהרב צדקה עשה תנאי עם כל החתנים שלו, רב עידה צדקה, שלא להתפלל בשטיבלך. כן. ככה שמעתי. מה? אמרתי, שטיבלך נוסד בעיקרון, הפוך, למכוונים. שאתה מתחיל תפילה במקום אחד וגומר אותה במניין השני. זה השטיבלך, זה אמור להיות. שזה יסדו את זה. לא הפוך, לא הפוך. מה? כל טוב. מה? כל טוב, הכל טוב, ברוך השם. צריך רק לדעת לנצל את זה במקום הנכון.
כל דבר אפשר לקחת לשלילי, אפשר לקחת לחיובי. צריך להסתכל בחיובי, לא בשלילי. לקחת כל דבר לחיובי, כן. היום, אני אגיד לך את הבעיה, אני יודע, אני מכיר את זה, נכון. אני אגיד לך, תפילה צריכה להיות עם רגש. רגש בתפילה הוא הדבר הכי הכי חשוב. הניגון פועל על הרגש. תפילה עם ניגון אמיתי, טובה, ניגון אמיתי וטוב, עושה לך תפילה ברמה הרבה יותר גבוהה ממה שאתה יכול בכוחות עצמך. אם אתה הכנסת אל התפילה ניגון טוב, הוא יעשה לך את התפילה עם הרבה יותר רגש והרבה יותר טוב. וככה כותב בספר חמדת ימים, פה בהלכות ימים נוראים, שצריך לקחת חזן שיש לו נעימה. מה זה נעימה? יש כאלה שיש להם קול משהו משהו, נעימה אומר לך, לא. אומר צריך שיעשה רגש לציבור. זה הפירוש חזן שיש לו נעימה. יכול להיות שיש לו קול פחות יפה מהשני, אבל הוא מצליח להכניס רגש. אומר לך, זה תפילה. שיהיה רגש בתפילה ובסליחות, זה המעלה הכי גדולה. זה לא רק עכשיו בימים נוראים, זה גם בכל תפילה, וכל שכן גם בתפילה בשבת. אם אתה למה שרים לי את נשמת? למה שרים לך שבת אני? מה סתם? שיהיה קצת נחמד פה וזה? לא, הוא רוצה שיהיה לך רגש בתפילה. אם אתה תתחבר לניגון ותתחבר למילים, זה ממש עוזר, זה עושה את התפילה הרבה יותר ברמה טובה. לא, ודאי, אני יודע. יש חזנים מדופלמים שאני אוהב... יש חזנים מדופלמים, יודע. יש חזנים מדופלמים שאני מאוד אוהב אותם אישית, ואני מאוד אוהב לשמוע אותם, אני מאוד נהנה, ממש נהנה. אבל הציבור לא. זאת אומרת, הציבור רוצה שתפילה בשבת שעתיים. לא, שעתיים וחצי, היום זה כבר הפך להיות הרבה. אז זה באמת בעייתי. אז הנה חינם, זה הדור, צריך גם לזרום עם הדור, נכון? ואתה לא יכול לאבד את הדור הצעיר, וזה הבעיה. אבל צריך מינימליות, בסדר. אנחנו לא נעריך הרבה, לא נעשה, מה? דווקא אתה רואה את זה לבחר. כן. שהם רוצים את הצעה כמה שיותר. אוקיי. הם איבדו טעם מהחיים. סתם, זה לא תפילה. אבל אם אתה תביא חזן לבית הכנסת, והיה לי כזה דבר, חזן שעושה תפילה בשבת 3 שעות, אבל מה זה יפה? הוא חזן הרמה גבוהה מאוד מאוד מאוד. ממש תענוג כל נקדישך, כל דבר במילה, אבל הוא מוריד את זה יפה. הציבור לא בא. אין מניין. לא מניין פשוט. יש יישאר לבד כמו שאומרים. מה עכשיו, אנשים רוצים את ה... מהר. בסדר, גם טוב, אין מה לעשות, אבל גם צריך לנצל את הניגון. בסדר, אז עושים ניגון פשוט, לא כזה כבד וקצר, קולע. אבל להתחבר למילים, להתחבר לניגון, ואתה לעצמך תנגן לעצמך. אדם צריך לעשות את התפילה עם רגש, וזה מאוד קשה. מאוד קשה להתפלל עם רגש. איזו היא עבודה שבלב, זו תפילה. חיל חסידים הראשונים יושבים שעה אחת לפני התפילה, ואחר כך מפללים. אז זה באמת, הרבי מלובביץ' היה עומד על זה הרבה, שלא להתפלל בלי ללמוד משהו לפני התפילה. מה זה משהו? לכתחילה, אדם צריך ללמוד איזה שעה, אבל לפחות משהו, אבל לא לבוא לתפילה סתם ככה. אם למדת דף גמרא לפני התפילה, זה התפילה אותו דבר? אחרת לגמרי. אפילו שזה לא קשור, מה, למדתי דף גמרא ראשון, אגב את הפרה. אחרת לגמרי. זה עולם אחר, זה לא אותו תפילה בכלל, לא באותו רדיוס, זה שום דבר. כשאתה קם מהמיטה, רץ לתפילה, זה תפילה שסתם, איך אומר? הוא מתעורר בארוחת בוקר. כן? הוא חצי יושן בתפילה. הוא עוד עדיין... ברוחת בוקר הוא התעורר. אבל כשאדם לומד לפני התפילה, זו תפילה מסגנון אחר לגמרי. נכון? זה צריך לדעת, שאדם יכול להשקיע בעצמו. וזה אחרת לגמרי. אתה יכול לעשות סדר יום, אפשר. אתה יכול להתפלל לפעמים אפילו מאוחר, ב8. אבל למדת לפני התפילה, קמת מוקדם. למדת. אז זה תפילה אחרת. אתה יכול להריץ את התפילה ב7 וללכת. אבל אני החלטתי, לא, אני רוצה להתפלל כמו שצריך. אז אני קם בזמן ולומד, ואחר כך מתפלל. נו, תפילה אחרת לגמרי. מה אתה אומר? אני חושב במסרפה, כדי. כן. יש מחסידים שאומר, לא אכפת לי שאנשים שלי עובדים. שני דברים מבקש להם. שיקומו פסיקים, ללמוד לפני התפילה, ובלילה אחרי עבודה, ללמוד לפני סיכום. כבר הייתי. ביום, בלילה, עד היום, 6:30. 6:30, כל הכל. כן, מעניין. כן, מה ידעתי? עד היום.
בסדר, טוב. אז זאת אומרת ככה, לאלוקים פתרונים. אדם יכול לפתור בעיות ולחשוב קצת, אבל להשאיר את המצב כמות שהוא, זה חסרון גדול. בקיצור, זה בעיקר העניין של העבודה של האדם, זה לחפש את הפנימיות, פניך השם אבקש. זה חשבון נפש שאדם צריך לעשות לעניין הזה של הכללי, ובפרט לימים נוראים. עכשיו אנחנו, יש לנו על העניין של ראש השנה, פה אומר לי, אתם צווים היום כולכם, לפני השם אלוהיכם. אז הזוהר הקדוש אומר לי פה, היום זה ראש השנה, נכון? היום, איזה יום ואם היום זה ראש השנה? מה זה היום ראש השנה? אז אומר, ראשיכם, שבטיכם, עד חוטב עציך ושואבימך. 10 סוגים הוא סופר לי פה. מי הגבוה ביותר, ראשיכם, עד חוטב עציך. אומר, כולם הופכו להיות לאותו מצב, אתם ניצבים היום כולכם. כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא, כבני מרום. נכון? מה ההסבר בזה? אלא ההסבר הוא שכל אחד לפי מה שהוא, הוא מתקן את עצמו ועובד את עבודת השם שלו, הוא באותו בחינה של הצדיק הגדול. כמו שמובא מהשם הרמב״ם, שכל אחד יכול להיות כמו משה רבנו, ודאי שלא. אז איך הרמב״ם אומר את זה? הוא מסביר בחסיד, הרייץ מלובביץ' הייתי מסביר, שיהודי מתקן את עבודת השם שלו, זה כמו בחינת משה רבנו. ממשה רבנו מבקשים להיות משה רבנו, וכמו שאמר רבי זושה, מרמי זושה, מבקשים להיות זושה, לא מבקשים ממנו להיות משהו אחר. אם אתה חוטב עצים ושואב מים, אבל אתה עובד את השם נכון, ואתה עובד את השם כמו שצריך ברמה שלך, זה כמו משה רבנו שעובד את השם ברמה שלו. כל אחד לפי הכלים והנתונים שיש בידו. אז זה אומר, זה מה שאנחנו רואים בראש השנה. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, רשעים למיטה. אז הפשט הדברים זה כפשוטו, נכון? ככה סובר הריף, צדיק זה רוב זכויות ורשעים זה רוב הבנות. כולם חולקים על הריף ואומרים אחרת, אומרים מה פתאום? רואים אנשים שצדיקים ומתים באותה שנה, ורואים אנשים רשעים שחיים, איך תאמר? הוא ודאי רובו עבירות. אלא הכוונה צדיק, צדיק בדינו, רשע, רשע בדינו. אז זאת אומרת ככה. יכול להיות צדיק גדול כמו משה רבנו, שבגלל חסרון קטן מאוד מאוד של חטא ממריבה, אז הוא שילם את המחיר והוא נידון למה? לאותו שנה, נידון למוות. כרשעים, נכון? נידון כמו רשע. הוא צדיק במהותו. אבל בגלל החסרון שיש לו, כן? ומדקדק עם חסידיו כחוט השערה, אז הוא נידון כרשע ונכתב למיטה. ויש אחד שהוא רשע גמור, אבל יש לו זכות אחת. והזכות הזאת היא עולה לו, ולכן, כן, יכול להיות שזה חסרון, משם הסלונה פניו לעבידו, לא משנה. הוא נידון בדינו כמו צדיק. הוא בעצם במהותו הוא רשע, אבל בשנה הזאת הוא נידון כצדיק. למה? בשביל איזה זכויות שיש לו שהוא צריך לקבל את השכר שלהם פה בעולם הזה. אז יוצא, צדיק זה צדיק בדינו, רשע רשע בדינו. זה אומר, אתם ניצבים היום כולכם בפני השם אליכם. כולם בראש השנה ניצבים לפני השם. מי ראשיכם שבטיכם, את חוטב עציך. כל אחד זה צדיק בדינו ורשע בדינו. זאת אומרת, כל אחד יש את הבחינת נקודת זכות שלו. אז החוטב עצים ושואב מים, יכול להיות שהוא יצא זכאי בדין, ויכול להיות ראשיכם שבטיכם, ולא יצא בדיוק ככה. למה? בגלל שכל אחד לפי איך שהקדוש ברוך הוא דן אותו. והרמב"ן גם כן בשער הגמול מעריך בזה, וגם הראב"ד וגם הריטב"א, כולם הולכים על השיטה הזאת. יש שיטת התוספות, שאומר שזה לחיי, שיטה שלישית, שזה לחיי העולם הבא. זאת אומרת, לא מדובר פה חיים גשמיים, חיים רוחניים. יכול להיות צדיק שנידון למיטה, אבל שנידון לחיים פירושו חיים רוחניים. אבל יכול להיות שהוא ימות באותה שנה, מה אתה רוצה, שהוא יחיה לנצח? יום אחד, הזמן נגמר. כן? שיטה שלישית, שהיא שיטה חזקה מאוד, והיא מאוד אקטואלית לצערנו, שאדם נתון לפגעי הטבע והזמן. זאת אומרת ככה, אדם שהוא צדיק נכתב לחיים פירושו שבכל מצב הוא ישמר ויזהר והקדוש ברוך הוא יעזור לו. וגם אם יהיו סכנות גדולות הוא ינצל, כי הוא נכתב לחיים. אדם שנכתב למיטה הוא לא חייב למות באותה שנה, אבל הוא נתון לפגעי הטבע.
אם יהיה לו איזה זיהום, הוא ימות. אם יקרה לו איזה משהו, הוא לא ינצל. אין לו זכויות להינצל, אלא הוא נתון על, על הטבע. מי שכותב את זה, זה פשוט הלכות קטנות, והמניח שמה ככה כותב, ויש ככה בפלא יועץ בערך רפואה. הפלא יועץ אומר, למה צריך להתעסק עם רפואות? הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה בריא. חולים רעים ונאמנים, הקדוש ברוך הוא גזר על החולי מתי יבוא, מתי יצא. מה אתה, בן אדם, חושב שאתה תהיה יותר חשוב מהקדוש ברוך הוא? זה כמו כפירה כזאת, אפיקורסות. למה? אומר, ליועץ על אותו יסוד, נגזר על האדם הזה להיות נתון לשלטון הטבע. הוא באמת, הוא אין לו זכויות, ונתון על הטבע. ואם הוא ימצא עוד רפואה ורופא אמיתי וטוב, הוא ינצל. ואם לא, הוא נתון לטבע והוא לא חס ושלום לא ינצל. וזה גמרא שאסור לעבוד ליד קיר נטוי. מה? נגזר על הבן אדם, אתה ימות, מה אתה מספר סיפורי? ומי שעובר ליד קיר נטוי, בניצל, ממעטים לו מזכויותיו. למה? אומר לך, למה? הוא לא בדיוק צדיק אמיתי. אם היה צדיק אמיתי, זה באמת היית או צדק. בזה שהוא לא צדיק אמיתי, אלא נתון לשלטון הטבע, הוא צריך רחמי שמיים מרובים להינצל. מה? אם הוא נקרא מה? אין לי איך להגדיר את זה. זה מחלוקת, מחלוקת. בין הפרופסור. איך? סוג צדיק מסוים. יש צדיקים מבחינה מסוימת שהם, כמו שאמרנו, צדיק אין לו מה לפחד. אדם שהוא לא בגדר של צדיק, הוא מפחד שהוא נתון לשלטון הטבע, צדיק מפחד. כמו שהיה הסיפור עם מי זה היה? הרב יהושע שרבני או הקף החיים? שהיה רעידת אדמה בשושנים לדוד, והוא עמד על המרפסת, חיכה עד שכל התלמידים ירדו, ורק אחר כך הוא ירד, ואז המרפסת נפלה. עד היום המרפסת קיימת, נכון? השביל הזה. מי זה היה? אחד מהם. או הרב שרבש, או הרב שיהושע רבני, או הקף החיים. אחד מהם. כן? זה זכות של צדיק מסוים, ככה, משהו מיוחד. כן? רוב האנשים, זה לא ככה, אפילו עובדי השם, במידה מסוימת, הוא נתון לשלטון הטבע, הוא לא במצב כזה שהוא ישלוט ככה על הטבע. זה כבר דרגה יותר גבוהה. אז זה נקרא כמו נכתב חס ושלום למיטה. אז זה יכול להיות שהוא יחיה, אבל זה נחשב נכתב למיטה. שיטה שלישית זה שיטת הראב"ד, שיטה מעניינת מאוד, היא פשוטה יותר. לא צריך למות באותה שנה. בן אדם נגזר עליו למשל לחיות 8 שנה. בגלל שנכתב למיטה באותה שנה, אז הורידו לו 78. אבל הוא לא צריך למות באותה שנה. הוא נכתב למיטה ומיעטו לו את החיים. נכתב לחיים, פירושו, הוסיפו לו שנות חיים. במקום להיות ב-80, אמרו לו, יאללה, 83. אבל אדם שנכתב למיטה, אז הורידו לו מ-80 ל-78. דוגמה, לא חייב להיות מיד באותו שנה, לא כזה. עד כדי כך, מובן? זה גם תירוץ נפלא להסביר את הדברים, בסדר? טוב, עכשיו אנחנו צריכים לדעת שעבודת השם של הימים האלה בעיקר זה קו העירה. העירת השם, יש כל חג, יש לו את הדבר שהוא מסמל. יש את העניין של האהבה, אמונה זה חג פסח, מכלל דמאמנותא, תורה זה עניין של חג השבועות, נכון? ושמחה זה חג הסוכות. כל חג יש לו מיוחדיות שהוא משפיע על כל השנה, וזה הזמן להתחזק בימים האלה באותו עניין ובאותו דבר. אבל בימים נוראים זה עירת שמיים. עירת שמיים זה העבודה הגבוהה ביותר שיש ביהדות. הטיפ הגבוה ביותר של היהדות זה עירת שמיים. אדם שיש בו עירת שמיים, דבריו נשמעים, הדבר הכי הכי עליון בבריאה זה יראה. יראה זה הדבר הגבוה ביותר, כמו שמביא בראשית חוכמה, הוא מדרג את זה ועושה כך. שיש לנו, יש לו ספר שלם, יראה ואהבה, כל הספר שלו, ראשית חוכמה, יראה ואהבה. אומר, יש לך יראה תתה, אהבה זותה,
אהבה רבה, יראה עילאה. יראה עילאה זה הדרגה העילאה ביותר ביהדות. זה הטיפ, השפיץ הגבוה בעבודת השם, מי שזוכה להגיע ליראה עילאה. וזה מה שאומר הפסוק בקהלת פרק ג', והאלוהים עשה שיראו מלפניו. וזה מה שאומרים חז"ל, אין לקדוש ברוך הוא באוצרו, אלא אוצר של יראת שמיים בלבד. זה מה שאנחנו דיברנו עכשיו, פנימיות. זאת אומרת, אדם יכול כאילו הרבה דברים לעשות ובכיף והכל, אבל חסר לו את הנקודה, חסר לו את היראה, חסר לו את העניין העבודת השם כמו שצריך להיות חדור בעבודה. לא משהו חיצוני, אלא להיות חדור בתוכו, כן? וזה מה שהקדוש ברוך הוא, האלוהים עשה שיראו מלפניו. לכן, העבודה הכי גדולה לימים נוראים, זה עבודה בעניין הזה של היראת שמיים. יכול להיות גם אהבה, אבל להיות שהיראה יותר חזקה מאהבה, ולכן יותר העבודה שלנו בהתחלת השנה וימים נוראים, זה על קו היראה הרבה יותר מזה. כן? מה הקדוש ברוך הוא עשה? מה? אלוקים עשה. מה עשה? את הבריאה. בריאה, אותיות ביראה. ביראה, בריאה, יפה. בסדר. בספר עבודת ישראל מקזניץ אומר, וזה בעצם רמב״ם גם כן, שעיקר עבודת השם זה יראת שמיים. כל השאר תורה ומצוות זה כבר מסתעף מזה. אבל הדגש העיקרי זה יראה. ברגע שאדם יש לו יראה מהשם, אז כבר הלימוד שלו, התורה שלו, כל זה כבר, זה קורה לבד. אבל היראה זה העיקר. כמו שמסופר על הרמב״ם, שלפעמים אבי אברהם בן הרמב״ם מספר שהרמב״ם היה לפעמים מניח תפילין, מרוב פחד מהשם הוא היה מתעלף באמצע הנחת תפילין. מתעלף. מרוב פחד מהשם, שבשעה שמניח תפילין, היה מתעלף מדי פעם. כן? זה... כי הוא תפס את השמה, ראית את זה? כן, ככה מה שמובא. טוב, עכשיו אם כן, אנחנו נמצאים בסוף השנה. סוף דבר הכל נשמע. סוף השנה, כל הכל בא בחשבון, ובראש השנה זה בכסה ליום חגנו. זמן שהירח מכוסה, ואז יש את העניין של הדין. השופר בא לחזק אותנו בקר הזה של העירה. כמו שהוא אומר, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. השופר עוזר לנו לעבודת השם של העירה. באמת יש לנו חיסרון השנה. השנה ראש השנה חל בשבת. יש לנו חיסרון שאין את השופר. זה חיסרון גדול. לכן הרשש כותב שבשנה כזאת צריך להתאמץ יותר בתשובה ובתפילה. כי אין לנו את השופר. הלוקסוס של השופר, שתמיד הוא עושה לנו התעוררות יותר, ופעולה גם רוחנית במידה מסוימת יותר, אין לנו את זה. אז ממילא צריך יותר להתחזק בעניין של התפילות והתשובה, הרבה יותר משנים אחרות, כן? כמו שמביא בספר ארוך לנר, הוא לא היה מזמן, נכון? ארוך לנר אומר שהניסיון שלו מראה, הוא עקב אחרי השנים, שראש השנה שחל בשבת, אומר או שזו שנה מוצלחת ביותר, או חס ושלום הפוך, היא מאוד קיצונית, לכאן ולכאן. כי זה משהו כזה לא רגיל, זה לא משהו רגיל. ולכן צריך הרבה השנה להתחזק בעניין הזה, כן? לכן אמר על השופר, כי חוק לישראל הוא, משפט לאלוהי יעקב, כן? אומר... זה היראה, זה המשפט לאלוהי יעקב. למה יש בכלל משפט? כדי שיהיה לך יראה. אם לא היה משפט, אין לך יראה. כדי לחזק את הקו של היראה, הוא אומר לך, בוא, רגע, יש דיון פה, יש פה משפט. ולכן זה האלוהים עשה שיראו מלפניו. תכלית עבודת השם זה להגיע לדרגת היראה בעבודת השם. כן? וזה עבודה גדולה מאוד. ולכן בזה מתחילים את השנה ובזה מנצלים את עיקר ימי הדין. אבל זה משפיע על כל השנה, כן? עכשיו, יש את היראה מהדין, טבעי, זה גם טוב, והלוואי שהיה לנו את היראה האמיתית מן הדין. כל שנה סבא היה חוזר על המשפט הזה ואומר, בואו נתבונן שנה שעברה כמה אנשים שהיו איתנו,
והשנה איננם. נגזר עליהם שנה שעברה שהם לא יהיו. אם זה נאמר בשנים כתיקונם, שנה הזו שעברנו על אחת כמה וכמה. בלי גיל, בלי זמן, הרבה אנשים, לא רק פה, ביהדות כולה, בעולם כולו, הרבה אנשים שהיו איתנו שנה שעברה, והיו במצב בריאותי טוב, לא היה שום כיוון שלילי, לא היה ואמנה לכיוון שלילי, בכלל לא נמצאים פה, ותעיף עיניך בו ועינינו. איזה שנה קשה עברנו. ואנחנו לא יודעים עוד מה לקראת מה הולכים, נכון? כל המומחים, מראש הממשלה עד הפרופסור הקטן בויצמן, אף אחד לא יודע מה עושים. מודים באמת ויודעים שאין שום כיוון, שום מידע, הכל דמיונות, ניסיונות, ומצווה לנסות, אבל אנחנו השפני ניסיון שלהם, אבל אין מה לעשות, אף אחד לא יודע מה יהיה ואיך יהיה. אז אם כל שנה צריך להתעורר בתשובה, שנה הזו על אחת כמה וכמה. והחסרון הגדול, שאין לנו אפילו בתי כנסת כתיקונה. הציבור יחד להתעורר, גם את זה אין כל כך אפשרות. לא פשוט המצב, מצב, איך אומרים? על הפנים, ככה חזק. קדוש ברוך הוא, מכל הכיוונים, ככה יש פה מצב מסוים. ולכן כל אחד ואחד לבד צריך להתחיל ולהתחזק מהעניין הזה. מה זה? מה זה? איך? כן, כל חזק, תראה, זה נכון. על תשפ"י, תשמע, אמרו דברים הכי יפים. עשרות שנים אני אישית מחכה לשנת תשפ"י. מגיל קטן חיכיתי לשנה הזאת. ורבי רבי נחמן ברסלב אמר שבשנה הזאת צריך לבוא המשיח, יש את הקץ של רבי נחמן. רבי יהודה פתיה אמר, יש רבני מרוקו לפני 200 שנה אמרו תשפ"י יבוא משיח. תשפ"י זה שנת גאולה, הייתה צריכה להיות, שלא יש ספק שפספסנו פה משהו. בפסח, לא נגמר. שלא יש ספק שבפסח היה צריך לבוא המשיח, כולם הרגישו את זה. זה היה בכלל להעביר מאוד חזק שהמשיח הולך להגיע. אנחנו, וידוע שכשלא בא המשיח זה מצב הפוך, מצב לא חיובי. אין ספק שאנחנו כאן, בעזרת השם שלא נפספס, פספסנו בטוח, אבל עוד עדיין לא מאוחר ואנחנו צריכים פה להביא את המשיח. זה לא פה צרה מסוימת, אלא זה צרה עולמית, לא ארצית, זה משהו כללי על העולם כולו, ואנחנו לא בפורענות לעולם, אלא בשביל ישראל. אנחנו לא צריכים פה איזה שנה טובה, אנחנו צריכים פה להביא את המשיח. והכל, שוב, זה עבודת השם פנימית. אין מסגרות, אין מקומות, כל אחד עם שלו. אתה רוצה, אל תבוא למניין. פעם היה פעם אדם לא בא למניין, שואלים עליו, למה לא באת? היום אין מה לשאול, כאילו זה מצב כזה... הרב נכנסה להם כיתר. אין? לא אומר... אנשים שכבר לא באים בתפילה, אפילו בשבתות. זה הפך להיות פנימי, הפך להיות פנימי. זה מה שאנחנו מסבירים, חוזרים ואומרים. עבודת השם עכשיו הפכה להיות יתה עם השם. אין חיצוניות, אין לא נעים, אני אבוא לתפילה לא נעים. אין, הכל בסדר, כמו שאומרים, מים נעים מת. אין, הכל, עכשיו אתה עם השם, אתה פנימי עם הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא מחייב אותך, לא מכריח אותך, אתה והשם. זה המצב שהגענו אליו. וזה העניין של יראת שמיים שמתחזקים מאוד. אימת הדין זה מביא לאדם בהלה, כן? אז אם, וצריך, וזה העבודה ביראת שמיים, כן? ומה זה העבודה? לאחוז באמונה ודבקות בבורא עולם. לפחד זה לא חוכמה לפחד. מה צריך לפחד? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שנהיה פחדנים? לא, אלא שכל המהות שלנו זה דבקות בבורא עולם. ליראת השם זה הדרגה הגבוהה ביותר שיש. איפה רואים את זה אצל משה רבנו? משה רבנו בסנה, הקדוש ברוך הוא מתגלה פעם ראשונה למשה רבנו בסנה. הוא היה נביא גם קודם, הוא היה עובד השם, הוא היה בעל השגה, אבל משה רבנו מתחיל את ההתקרבות שלו להשם, פעל פה דבר בו ומראה ולא בחידות באופן מיוחד, בסנה, הקדוש ברוך הוא מתגלה לה. ואז מה הוא מביא לו? נחש, נכון? ואז מה הוא אומר לו? אחוז בזנבו, איזה שטות. כשתופסים נחש, לא תופסים בזנב. אוי ואבוי לך אם תתפוס אותו בזנב, אז הוא יתהפך עליך. נכון?
תופסים זנב בזנב, נחש בזנב, זה הכי, ההפך מהטקט, תופסים אותו בראש. אם אתה, ועוד מה, משה רבנו מפחד מהנחש. לא תגיד שמשה רבנו לא אכפת לו, יש פה אלוקים, השם איתי, מה הנחש פה משחק פה? לא מעניין אותי מהנחש, לא. כתוב שמשה רבנו מפחד מנחש. נבהל משה מפניו, זה לא היה איזה נחש קטן, זה היה נחש אימתני. וכנראה צהוב כזה. משהו מפחיד מאוד. כן, משהו, כן. לא כדאי להיפגש איתו. ומשה רבנו נבהל ממנו. כשברוך הוא מדבר איתך, אתה מבהל מנחש? זה נשמע מוזר, נכון? זה נשמע מאוד מוזר. והקדוש ברוך הוא אומר לו, תאחוז בזנבו. מה בזנב? לתפוס אותו בזנב זה הכי גרוע. מה הוא רוצה להגיד לו? תתחזק במידת העירה. עירת שמיים, שיהיה לך עירת שמיים חזקה. הנה נחש שמתני לידך, ואתה תופס אותו בזנב, ואל תפחד. חזק אותו בקו העירה הכי חזק. אם משה רבנו מתחיל את עבודת השם שלו בשליחות לבורא עולם, להיות מנהיג ישראל, פה הוא נבחר להיות מנהיג ישראל, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? תפוס את העירת שמיים חזק. פה הנקודה. מידת העירה זה המידה הכי חזקה שיכולה להיות. אין יותר גבוה ממנה. פה החיזוק שצריך להיות הוא הכי חזק. כן? וזה מה שאנחנו, זה כל העבודת השם. להפסיק להיות מצוות אנשים מלומדה, אלא להיות עם יראת השם ולהיות חדורים בפנימיות ולהיות עם אתה והשם, כן? אתה והשם, לא משהו צדדי ולא משהו אחר. וזה מה שאומר הנועם מלמלך, מה שפרשת עקב, מה השם אלוהיך שואל מעמך, כי אם לי יראה. אומר הנועם מלמלך, מה השם אלוהיך שואל, שואל מלשון השאלה, אומר שואל חייב באונסי, נכון? אם אדם ישאיל חפץ מחברו, בחינם, ישאיל ממנו, וזה נאנס, אומר לו, אדוני, אתה חייב שלם, אומר לו, השם, אז תקלו, אין מה לעשות, אם זה לא מתה מחמת מלאכה, אלא נאנס, חייב באונסי, אומר, וזה מה שהקדוש ברוך הוא, שואל מאמא, אפילו באונסים אדם מתחייב, אדם מועד לעולם, בן ער, בן ישן. אדם אומר הרבה פעמים, באמת, זה המצב, הייתי אנוס, וזה אומר לך, לא בדיוק היית אנוס, אלא מה השם אליך שואל מעמך. זה אומר לנו המלך. שואל מלשון שאלה בפיקדון, שאפילו באונסים אדם חייב, אדם צריך שיהיה לו יראת שמיים חזקה לדבר הזה, כן? אז זה אומר, זה הקו העירה שיש לנו. עכשיו יוצא לנו שצריך שהיסוד העבודה שאדם כל הזמן יהיה לו עירת שמיים. יש בזוהר הקדוש אומר שכמו שור, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. נכון? הנביא מתעונן על זה ואומר שעמי לא התבונן. מה הפירוש? אומר שור, אומר זוהר הקדוש, הוא מתמרד, הוא לא מחפש לעבוד, הוא לא פרייר, הוא לא, שור לא מחפש לעבוד, הוא מחפש חיים פרא, הוא אנטי עבודה, ממש אנטי, הוא לא כמו חמור, חמור הוא יותר ממושמע, שור ממש לא רוצה לעבוד. מה עושים לו כדי שהוא יחרוש? אם לא שמים לו עול על הצוואר, הוא לא עובד. יש את העול שזה מכביד לו על הצוואר, ומכניס אותו למסגרת מסוימת, ואומרים לו, אתה לא זז, אתה פה, ותתחיל להתקדם קדימה. בלי זה הוא לא יעבוד, הוא לא יעשה לך שום דבר. אומר ככה, אומר הזוהר הקדוש, כמו שור, שנותנים עליו עול מקדמיתה, כדי שיצא ממנו טוב לעולם, כדי שהוא יחרוש ויזרע, יעשה לנו את העבודה. אומר ככה גם בן אדם, אם אדם עובד את השם ואין לו עול מלכות שמיים, לא שווה עבודת השם שלו כלום. למה? כיוון שלא יהיה לו יראה. צריך שאדם יהיה לו יראה, שיהיה לו עול, שירגיש כמו שיש לו על הצוואר עול, כמו שור שיש לו עול, ככה אדם צריך להרגיש שיש לו עול על הצוואר, ואז הוא עובד את השם. עול מלכות שמיים, לקבל עול מלכות שמיים. יש מעלה בעבודת השם באהבה, לא באנו להפוך את עבודת השם לסיוט או משהו. אנחנו אוהבים את השם, וכיף לעבוד את השם, וזה זכות לעבוד את השם. אבל הקו היראה לא צריך לדלג עליו. אדם צריך שיהיה לו עול מלכות שמיים. יש בצמח צדק אומר, שלכן רבי יוחנן פחד ואמר, אין יודע באיזה דרך מוליכים אותי. אומר, מה יש לו לפחד? אומר,
אומר למה? אומר בגלל שאדם נידון על רגע אחד שאין לו עול מלכות שמיים. אומר ואפילו המלאכים נידונים בזה. בשעה שהם נשלחים למלאך יש לו עירה. בשעה שהוא נשלח לשליחות יש מצב שהוא תוך כדי הוא קצת זזה לו העירה והוא ייתן את הדין על הדבר הזה. לכן כתוב בפזמונים שם בכל בימים נוראים, בפרט ביום כיפור, שהמלאכים גם כן מתרוששים, מתגעשים, כל מה שהם עושים שם, מה אכפת המלאכים, הכל בסדר איתם. אומר לו, גם המלאכים נידונים על היראה. עכשיו, זה הסבר נפלא שאומר הצמח צדק. אומר, יש הבדל גדול בין עשיית המצוות לבין לימוד תורה. אומר, בלימוד תורה אדם פטור מיראה. זה כמו, זה אהבה, זה כמו בן ואהבה. אבל במצוות חייב להיות עבד, זה עבודת, מצוות זה עבודת עבד, וזה בבחינה שצריך להיות עול. ואדם שכל הזמן שהוא לא לומד תורה צריך שירגיש כל רגע ורגע עול מלכות שמיים. ואם הוא לא מרגיש כל רגע ורגע מלכות שמיים, הוא ייתן את הדין על הדבר הזה. וזה פחד מזה רבי יוחנן, אין יודע על איזה דרך מוליכים אותי. אבל ברגע שאדם לומד תורה, פטור מהעול מלכות שמיים הזה. זה חידוש עצום. אבל פחות או יותר זה ככה זה. טוב, כמובן אין הקדוש ברוך הוא בבטרוניה עם בריאותיו, כל אחד עם הדרגה הרוחנית שלו. אבל בכל זאת, זה עניין של המבקשים מאיתנו, שאדם צריך שיהיה לו יראה, וזה החיזוק בזמן הזה, בעניין הזה של היראה. כן. וזה גם בעולם כולו, זה מוטבע ולא שמים לב לזה. כשאתה שואל על בן אדם משהו, מה אתה אומר לו? תגיד לו, הוא ירא שמיים? אתה לא אומר אם הוא אוהב את השם. מיד יוצא לך השאלה, האם הוא ירא שמיים? אתה רואה שהיראה זה העיקר. נכון שיש עבודת אהבה והכל, אבל היראה זה הנקודה פה, נכון? זה מעניין. אבל אהבה זה יותר, אהבה זה דרגה יותר כמו. זה אמרנו ש... לא שואלים אותו אוהב השם. מינימום. כן. לא, אבל אמרנו, סיכמנו שהיראה זה הדרגה הגבוהה ביותר. כן. כן. מה זה? עירה, זה ספר שלם של ראשית רוחמה לדעת מה זה עירה. יש זוהר הקדוש הרבה על זה. זה הרבה, דוד המלך מדבר על זה הרבה בתהילים ובפסוקים אצלו. דוד המלך, אתה רואה את העירת שמיים שלו, דוד המלך זה דבר עצום, המושג הזה שנקרא דוד המלך. הוא פיתח לנו את כל הנושאים האלה. הוא מביא לך פסוקים בתהילים, וגם אתה רואה גם בחיים שלו איך הוא מתנהל ואיך הוא מדבר ואיך הוא עושה. דוד המלך עשה לנו צוהר גדול בידיעת השם במערכת כולה. אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו לא יודעים מי הם היו, אף פעם לא נדע גם על דוד, אבל אין לנו איזה משהו כל כך לתפוס מהם. דוד המלך, יש לך הרבה מה לקחת ולתפוס ממנו, וכל הזמן הזוהר הקדוש מנתח את הפסוקים של התהילים ואת הדרכים של דוד המלך, איך זה יראה ואיך זה אהבה. הוא עצמו היה הוא מאוד עשה את זה חזק, העביר לנו את המורשת הזאת, את ההנחלה הזאת. זה ספר ראשית חוכמה, מנתח כמה סוגי עירה יש, כמה סוגי אהבה יש, זה סיפור, זה עבודה גדולה. אבל הכל פנים, זה אנחנו צריכים לדעת להתחזק בדבר הזה, כן? מה? יש עניין ללמוד ספר מוסר, מה זה עניין? חובה ללמוד ספרי מוסר שמזכה אותנו בימים האלה. רב אויבך כותב שכל שנה ללמוד ספר חדש, ולא לחזור על הספר שלמדת השנה שעברה. כן? איפה? זה משהו אחר, אני אומר הפוך. אומר הרב רויבך שלא לקרוא את אותו דבר, אלא לחפש דברים חדשים. למה? לגרות את המוח. אנשים היום אוהבים דברים חדשים, מה לעשות? קורא אותו דבר, זה כאילו משעמם. כדי להתפעל, כדי להביא את האדם להתפעלות, הוא צריך לקבל מוחין חדשים. אז הוא אומר על עצמו, רב רויבך, שאני כל שנה הייתי מחפש ספר מוסר חדש, ללמוד אותו להתפעל ממנו, להביא את האדם לידי התפעלות. אבל כשלא לומדים כלום, זה הכי גרוע. כן. עכשיו הר"ן כותב, למה זה ימי דין הזמן הזה? אנחנו בחג, אדם נידון על המים, נכון? חג הסוכות נידונים על המים, בחג שבועות נידונים על התבואה, ובפסח על פירות האילן.
או הפוך, איך שיהיה, כל חג יש לנו דינים. עוד עושים סיפור מזה, בסדר, עוברים את זה, ופחות או יותר, מה יכול להיות? ראש השנה זה יום דין מיוחד על הבן אדם, ולמה? בגלל אדם הראשון שחטא ביום הזה, בראש השנה, ויצא בדימוס מן הדין, יצא פחות או יותר בנזק קטן, הוא צריך למות מיד באותו יום, ביום החולך ממנו מות תמות. אבל הקדוש ברוך הוא נהג איתו בחסד, ועשה איתו שיום של הקדוש ברוך הוא זה מה זה? זה 1,000 שנה, וככה השאיר אותו כביכול בחיים. נכון שהוא הפסיד הרבה, והוא היה 1,000 אמה, והפך להיות 100 אמה, ובסוף הוא מת ולא חי, הוא היה צריך לחיות לנצח, אבל בוא נגיד, במידה מסוימת, התנהגו איתו בחסד ורחמים. לכן, למרות שהוא נשלח מגן עדן, והתקלל, כמה כללות התקלל אדם הראשון באותו יום, בראש השנה, 39 כללות הוא קיבל, אדם הראשון. 10. אז זה מובן ש39 כללות הוא קיבל, לא רק 10. בפסוק ממש כתוב 10, וכנגד זה יש, ויתן לך אלוהים 10 ברכות כנגד 10 כללות, אבל זה חז"ל מפורש. אבא שלי מביא את זה גם כן בהלכות בסימן ב' בשולחן ערוך, הוא הביא את החז"ל הזה. יש חז"ל שהתקלל ב39 מלכויות, כללות הוא קיבל את זה. אני לא זוכר, אני כך תכלי זה ככה, כנראה זה כל הכללות יחד עם חווה, שחווה קיבלה והוא קיבל, כאילו תספור את הכל, זה 39. עכשיו אנחנו צריכים להבין, הרן אומר לי למה אני כבר ראש השנה ליום הדין, כי זה יצא אדם הראשון בדימוס מן הדין. מה יצא בדימוס? שילם מחיר כבד, הוא התקלל 39 כללות, העולם קיבל, והוא בסוף ימות, ומה, כאילו, איזה איכות חיים הוא קיבל? נזרק מגן עדן? מה יש לך יותר מזה? מגורש הראשון שהיה? מה? אומר, אבל דבר אחד הוא קלט. מה? נשארתי בחיים? זה אומר שלקדוש ברוך הוא יש לו נחת ממני. נכון שהוא שילם מחיר כבד, והוא קיבל אותו יום במשפט תיק חזק, כן, הוא שילם מחיר יקר מאוד על מה שקרה פה, אבל מה הוא הרוויח והוא נקרא שיצא בדימוס מן הדין? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא השאיר אותי חי. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא השאיר אותי חי, זאת אומרת שהוא מחפש ממני נחת רוח. מה ששילמתי ומה שקיבלתי, זה, שיר את זה רגע בצד, אבל הוא רוצה שאני אחיה, אז הוא רוצה את העבודה שלי, ויש לו נחת ממני. זה נקרא שיצאתי בדימוס מן הדין. תסתכל על הכוס המלאה, אל תסתכל על הכוס הריקה. האדם הראשון הסתכל בזה שהוא נשאר חי. למרות שהוא שילם מחיר יקר ואיזה איכות חיים גרועה, אבל אומר, אבל הקדוש ברוך הוא השאיר אותי בחיים. לא אמות כי יחיה ואספר מעשיה. סימן שהקדוש ברוך הוא מצפה ממני ורוצה ממני שאני יכול לעשות לו נחת רוח ו... הוא מחכה, אז יש לי למה לחיות. זה מה שהרעיון שעומד אחרי זה, שנקרא האדם הראשון יצא בדימוס מן הדין, וזה נפסק להלכה, אנו משתדלים לעשות את זה אפילו בשבת, שתשליך עושים דווקא בשעה 12 של היום. מה זה 12? הכוונה שעה לפני השקיעה. לא לעשות תשליך לפני זה, זה טעות, אלה שמתפללים מנחה ב3:30, לא יודע מתי, ועושים לי תשליך אז. אסור, לא. מתי עושים תשליך? דווקא רק ואך ורק בשעה לפני השקיעה. ולמה? שאז יצא אדם הראשון בדימוס מן הדין. אז היה עת רצון. שעה האחרונה של ראש השנה זה עת רצון. רק יום הראשון, לא יום השני. ולכן אפילו חל בשבת אנחנו עושים תשליך. למה? זה עת רצון מיוחדת. ולכן אם לא עשה תשליך ביום הראשון, ביום השני עושה את זה אחרי מוסף. לא עושים כבר את זה בשעה 12. שעה 12 של היום המיוחדת זה רק ביום הראשון, שאז יצא האדם הראשון. ככה מביא הרב יסוד השלישית השנה, נכון. איך יעשה שעה, איך יעשה, איזה יופי, לא שמתי לך. תן לי לחשוב, לא. אנחנו עושים סעודה שלישית מוקדמת, ותשליך נעשה מאוחר. וואו, איזה יופי, אתה עוררת פה דבר נכון. אנחנו עושים מנחה מוקדמת השנה, נכון. השנה צריך לעשות מנחה של ראש השנה מוקדם.
כי צריך לאכול סעודה שלישית וצריך גם לאכול סעודת חג שנהיה שבעים. אז אנחנו באמת נתפלל מנחה גדולה ונעשה גם כן סעודה שלישית מוקדמת, ולאכול קצת ולא הרבה, מי כותב את זה? הרמה. לא לאכול הרבה כדי שביום טוב אחר כך יהיה לו תיאבון. אבל תשליך לא נעשה. תשליך לעשות רק שעה לפני השקיעה. לא נעשה ליום השני. לא שווה. אתה יכול לעשות, אבל זה לא אותו דבר. יום הראשון בשעה 12 של היום זה משהו מיוחד. אז לכן באמת, אדרבה ואדרבה, צריך קודם כל לדעת לנצל את ראש השנה. ראש השנה זה יום מיוחד. זה לא יום רגיל, זה לא חג רגיל. שולחן ערוך כותב לשונות קשים, שמותר לאכול ואומר שראש השנה צריך לאכול ולשתות, אבל לא יאכל כל סובעו, למען תהיה יראת השם על פניו. זה לשון השולחן ערוך, אני לא אומר ספר חסידות. שולחן ערוך אומר לאכול בראש השנה, לא כל סובעו, זה הכי קשה. אומר לך תאכל ואל תשבע, זה כמו שאומרים, יותר טוב לצום כבר. לא, לא כתוב על תשבע, לא כל סובעו. מה זה לא כל סובעו? לא עוד הסוף. לא לדחוס. בקיצור, זה משהו מעניין. בקיצור, זה לא חג רגיל. הוא אומר, למה? תהיה יראת השם על פניו. יכול להיות שיהיה לו יראה גם בלי זה, אבל זה לא יהיה על הפנים. כדי שיהיה לו יראה על הפנים, אם הוא קצת רעב, אז עוד יש לו יראה על הפנים. מעניין. זה גדר מעניין. אז בהחלט למדנו, וטוב שהזכרת לנו, צריך לשים לב לנושא הזה. אז זה באמת, זה הזדמנות שצריך אדם לעשות שיעור תורה. הרב צריך לעשות בבית הכנסת שיעור תורה. זאת אומרת, מנחה מוקדמת, סעודת שלישית מוקדמת, שעה לפני השקיעה וכדומה, באים לתשליך, והרי זה שיעור תורה לחבר אל היום השני ולהגיע למצב של יום השני. תמיד יש עניין שהערבית של יום שני של ראש השנה יהיה מאוחר, ובפרט השנה. למה? כי צריך צאת שבת כדי לחמם את האוכל, וכי תאמרו מה נאכל. הרי את האוכל של היום השני שמוצא שבת כבר בישלנו אותו לפני ראש השנה. לא מתחילים בצאת שבת להתחיל לבשל, שאז מתי תאכל? באמצע הלילה, מתי תאכל? אם אתה רוצה לאכול אוכל פחות או יותר בשעה אחרי השקיעה, צאת ליל ההג, צריך שהאוכל מוכן במקרר. אנחנו רק מוציאים אותו מהמקרר ומחממים. אי אפשר להוציא ולחמם לפני שיצא שבת. מינימום חצי שעה, 35 דקות, 40 דקות בדרך כלל, זה הזמן שצאת שבת. רק אז מוציאים מהמקרר ומתחילים לחמם. אם אתה תבוא 40 דקות אחרי השקיעה לבית, אין לך מה לאכול. האוכל עוד קר. לכן בדרך כלל מאחרים את הערבית של ליל שני של ראש השנה, אין מה לעשות בבית והאוכל לא מוכן. תן לאישה להתארגן. כחס על הנר, כחס על השמן, כחס על הפתילה, אין לך מה למהר. אצל התימנים זה משהו מעניין. אצל התימנים תקנו בליל שני של ראש השנה סדר מסוים של סליחות מסוימים, כאילו סוג מחזור, בקשות ופסוקים ארוכים, להספיק שליל ערבית של ליל שני של ראש השנה צריך שיהיה ארוך יותר. למה? זה הסיבה. מספיקו, אז גם השנה נעשה ככה. צריך לעשות להניג את זה, שתשליך שעה לפני השקיעה, ואחרי זה שיעור תורה איזה שעה וחצי, שעתיים ככה עד ערבית, אין מה למהר לערבית, כמעט רבנו תם, כדי שיהיה, תבוא לבית, ויהיה לך מה לאכול. מה קורה עם הפלטה עכשיו? הפלטה עשו. מתי שאפשר לקרוא לגוי שיוציא אותה? קודם כל, בואו. היא מפריעה. לא, מה, מה? אתה, לא, צריך להיות... אתה, רגע, לא אומר כלום. לא, הכל בסדר והכל טוב. אנחנו צריכים לתפוס ראש השנה. אתה צריך להבין דבר אחד. ראש השנה זה זמן שצריך להחמיר בהלכה. זה כתוב בשולחנות. שאפילו מי שאוכל פת עקום, בעשרת ימי תשובה לא. בראש השנה אנחנו צריכים להשתדל דברים שאנחנו מתירים כל השנה, ליבה דאמת ומותר, אבל אם יש קצת מחלוקת, אנחנו מיד מחמירים. תופס ראש. אנחנו מאוד משתדלים בראש השנה להגיע למצב שלצאת ידי חובה לכולי עלמא ולסדר את הדברים בצורה יפה. עכשיו, אם יש לך מצב שאתה רוצה להשתמש בגז ביום טוב, נכון? הרי יש לנו פלטה בשבת, לאלה שיש להם פלטה, זה גם חסרון, והיה עדיף להיות עם גז. סבא היה צועק על זה שנים רבות. יש לי מכתב כתב יד שלו בעניין הזה גם. זה חסרון גדול להשתמש בחשמל בשבת. למה? כי זה אתה נהנה מחשמל שחילו לשבת. אבל אם יש לך גז... יש חולים. זה דיאבד, נו באמת. זה יתר, זה לא יתר אמיתי.
זה לא היתר, זה באמת ברירה, מה, תראים את זה. כי, אבל גז זה, זה אמיתי ביותר, והכל טוב, גם כאן דיני התמנה יותר טוב גז. קיצור, אין זמן עכשיו. אם יש לך בלך זה הכי טוב, גם האוכל יוצא יותר טעים, זה בטוח. אין ספק בזה. אבל אנשים שרוב האנשים מצערים היום יש להם פלטה, אז שיהיה ככה. אז עכשיו בשבת הוא לא, יום טוב, הוא לא צריך פלטה. עכשיו, אם הוא מניח את הפלטה על הגז, אז יש לו בעיה, הוא צריך להוציא אותו ולהשתמש בגז. אז זה חסרון. אז ישתדל, אם אפשר, לשים את הפלטה במקום אחר, על השיש, מקום כזה. עכשיו, איך יתקבע הפלטה? עם שעון? תשים שעון שיקה, שהיא מתחבא הפלטה, ואז ביום טוב אתה גורם שהכל יתחבא, לא ידלק אף פעם. ואז אתה עובר לגז. אבל אם אתה שם את הפלטה על הגז, איך תוציא אותו? להוציא אותו משהו כזה אסור. על ידי גויים אותו? לא יעזור תנאי, אין לי בעיות פה מוקצה, יש לי בעיה איך אני מנתק אותו מהשקע. טלטול... ומה איך תוציא מהשקע? משאיר אותו. תנאי, בואו נתפוס ראש. להזיז פלטה בשבת, לצורך גופו ומקומו, להזיז פלטה לצורך גופו ומקומו, זה כמו כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו ומקומו מותר. זה כלי שמלאכתו לאיסור. שאלה אם זה לא חסרון כיס, כי קובעים לו מקום. שאלה אם זה לא חסרון כיס. קובעים... לא, מה הגדר של חסרון כיס? יש גדר של חסרון... לא, לא. שאתה לא תעשה... לא, יש בגדר ההלכתי חסרון כיס, שאתה לא משתמש בו שימושים אחרים, ודבר שני, אתה קובע לו מקום. זה שימוש שלו. פחות או יותר פלטה בגדר הזה. יש ביומר חלק זין, סימן מם, שמעברר זה לא חסרון כיס, נגד הרב אלישיב. שומע, כי לא מייחדים לו מקום בדיוק. אבל הרב אלישיב מחמיר אומר שמעברר זה חסרון כיס. כולם הרבה חולקים עליו ואומרים לא. אבל פלטה זה מה זה עדין כזה באמצע? היה עדיף, אבל גם היה יותר הבעיה בשקע בדרך כלל. יש עדיפות אם אפשר שהפלטה תהיה על השיש ולא על הגז, שלא תצטרך להגיע למצב כזה. וגם בגמרא כתוב שאם אתה יכול לעשות דבר, זה נפסק, שאם אתה יכול לעשות אותו בכלי שמחתו ליתר ולא להגיע למצב שכלי שמחתו לאיסור לצורך גופו מקומו, אז יש חיוב לעשות בכלי שמחתו ליתר. זה נפסק. אם יש אפשרות לעשות פעולה, למשל, לפצח אגוזים עם מפצח רגיל, ולא לקחת פטיש, אז יש לך חיוב לקחת מפצח, כי יש לך מפצח, למה תקח פטיש? אם אין לי מותר פטיש, אבל לכתחילה לא נכנסים למצב שכלי שמחתו לאיסור לצורך גופו מקומו. אז את שואל אותי, לכתחילה, שים את הפלטה לכתחילה כמו שצריך. השאלה היא, במועד עצמו, בחג עצמו, אולי זה תדר הבנה. אתה יכול לפתק, אתה יכול להגיד לי משהו. לא, גוי כן, גוי אותה. השאלה היא, בשבת אני יכול להגיד לשאול. לא, לא. שבת זה כמו חנה ובלגן. אני אגיד לו בערב שבת, אבל בשעה שמונה. זה אותו דבר, אמירה לגוי גם בערב שבת מרן אומר אסור. יש אמירה לגוי מערב שבת. לא צריך, אתה... הכי טוב להיות מסודרים, לשים את הפלטה במקום אחר. אם רוצים, אז אפשר, כן? אם רוצים, אז אפשר. שימו לב, ראש שנה צריך להחמיר בהלכות. לא, מה שמותר כל השנה, אנחנו מחפשים שלא. כן. מה קרה? אני איתך, נו? תתחיל, תתחיל לנצח. מה? מה אומר? אני פה. רבי הלל אומר רק השומר. שלמה, שלמה למצח, שלמה.
Yeah.